Segurança. Oh, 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 oh. הם עצו גופה ונסעים בחוף בת ים, בחרו לבוש בגדי אישה, כולו חורים ודם, השוטר מקסים, בלב כללו, אלוהים, אני לא יכול להסתכל, איזה אנשים חולים. S'est arrêté encore un matin avec la tête dans un étau. J'ai l'impression d'être passé sous un métro. J'ai mal au bide et j'ai la tête qui tourne, la tête qui tourne.